כאן מצב, אנחנו משחקים עם פלג. אני עושה את הפתיחה שלי. אבוי. אז מקור לא. שלי. זה היה אסון. טוב שלא שמעתם. לא לדאוג. אוקיי, עכשיו, אם אתם רוצים לראות את זה מהצד של פלג, תעברו לערוץ שלו. אם אתם רוצים לראות את זה מהצד של מתן, תעברו לערוץ שלו וגם תירשמו. מה זה מתן לא אמר עליי. מזה פיקאסו לא אמר, חובה לכם לא לעשות. אוקיי, אנחנו מתחילים. באתי, חברים. מי שאני עכשיו, לא זוכר איך קוראים. אני לא זוכר כל כך קוראים את מי. מה שלך? כן, איך קוראים לה? אבס. לא מצחק. לא תיזהר. אני נזהר. קח יותר. אבל אתה תיזהר. ביי. יש לי חי. רוץ כבר, גם אתה צריך לזהר. אחי, יעלום אחד. לאון תשיג את היעלום הזה. ביי. הפסדנו. אתה גרוע בכדי להחזיק מהבית. מה גרוע? אתה יודע כמה כלים אני מי מחזיק פה. כי אתה גנבת את כולם. תסתכל כמה נזק גם. תהרגו אותם. טוב, פלג. נו. איתה, אני מטורף איתה. רוץ. תעזרו לי אבל, תעזרו. אנחנו בולמים אותם. איזה בולמים? אני הכי טוב שבולם. רוץ אחורה, מה אתה עושה? למה אתה פה? אחורה. אז אני יודע תגנו עליי, אז אני מגן על עצמי. לא, אתה דפוק ברמות. אני סומך עליך. אופי, אתה הכי טוב במקום הזה, וגם אני. אני הצלתי אותך, ואתה פשוט... אני הצלתי את עצמי. לא, אז איך מתת? בגלל שאתם לא עוזרים לי. אבל אמרת שהצלת את עצמך. הצלתי, אבל אחרי זה לא הצלחתי. בגלל שאתם לא עשיתם כלום. גול נפש. תראה מי שחקן. טוב, חברים, סטאר דרופ. מדהים. מוכנים, חברים? איי. אנחנו מתחילים את המשחק. מתחילים. בוא נבדוק נגד מי אנחנו, חברים. איזה כיף. אוקיי. בוא נראה אם הם טובים. לא, יש בטא. תמות. לא, אני מת. לא ידאג. דקה זה קשה. זוזרפס. אני מטורף עם הגסט הזאת שאני מסתמש בה. מה? זה לא גסט? מה, הדמות? כן. חברים, תגיבו לי בתגובות עד כמה פלג מטומטם. בוא דילבייק. תעזור לי, אני לא יכול להתקרב לדילבייק, חברים. אין לי את זה שלי, אני לא, אין לי סיכוי אחי. הבן אדם הזה גנב לי את הקיל. כל הכבוד, מגיע לך. הוא מגיע לי, אתה גונב לי כל הזמן את הקיל. זוז אחורה, אני אעכב אותם ככל שאני יכול. אני אעזור לך. לא, אתה תמות ואז תפסיד. תמות, אני הכי תעשה פה משהו, על מה אתה מדבר? גנבתי לך את הקיל, תספר, אתה תמות. עוד רגע, מה? הוא גונב לי, לא הפסיק לגנוב את הקיל, איזה גנב. שקה! טוב חברים, אנחנו משחקים עכשיו במדורג. מי לבחור? משחקים עכשיו במדורג, אז אנחנו מתחילים. אתם יודעים מה קרה למתן במדורג? אני בגול 3. אתה רוצה לספר להם מה קרה למוניטין שלך? לא. לא, אני אספר. לא! טוב, שוד, אני שם את ניטה. שוד, אני שם אני אקח את קולט. לא. אני עם ניטה. לא, אני כאן טורפת, אבל אני לא יכולה לעשות איתה במדורג, כי... לא, ניטה טובה למה אף פעם אין תגובה? למה יש דבר כזה אנשים שפשוט, זה הדבר הכי נורא שאפשר לעשות. להיכנס למדורג, לא לעשות תגובה, לא, כלום, לא לעשות תגובה. נו, על אנשים שפשוט נכנסים למדורג, פשוט יוסים, כלום לא קרה. טוב, אנחנו מתחילים. אני עם כל סקין מטורף יש לי,
אני איתו בדירוג 18, תכתבו איך אתם, אני סוויסו מגעיל עם קולט. אוקיי, אנחנו... הפרק, תאר אתה בהגנה, אתה לא טוב בהתקפה. מי זה פה? אבל... אני טוב בהגנה עם ברלי. אז תשאר בהגנה בכל זאת. עם קולט אני לא הכי טוב בהגנה. אני נשארתי משום מה בהגנה, אני אמור להיות בכלל בהתקפה, למה? איך להתקפה תסגר? אני לא יכול, אני צריך... לשמור עליו. אבל אני צריך את האולטי בשבילו. צריך אולטי ואין לי אולטי, אז אני נשאר בהגנה בשביל להגן ולקבל אולטי. אתה יודע, פעם אחת חשבתי שהדוב הזה תמיד הוא סובר את זה, לומר לך מה חשבתי שאני רואה את זה. נו. טוב חברים, תכתוב בתגובות כזה מטומטם, חשבתי שזה מורטיס. הוא מטומטם. מסכים איתך, אבל... טוב חברים, קיבלתי את האולטי. לא! לא! אני בעלייה. זה דובי. דוב בעלייה. דוב, שמתי לך מגן. כל הכבוד לדוב. וואי, כמה, נו ביחד. זהיר, תהרוג אותם. ביחד, תהיה שורת עיניים. הם כיסחו אותנו, together. נו, תגד, שלא יורידו את זה לזה, שלא ייגעו בזה. הם מורידים אותנו. לא, הפסדנו. איזו חם, אני חושב... קרואו? שים את קרואו. אני מחמם לי, כל אזור בגוף עם אזור חם. איזה סיר מטומטם המצאתי לי הפעם. התחלנו, תראו איזה סקין מטורף יש לי לקרואו. תראו איזה סקין מטורף יש לי לארי ולאורי, תכתוב יש לכם סקין יותר טוב, נראה את הסקין היחיד ללארי. יש פה עוד קרואו, הלך עליו. וגם קרואו יותר טוב ממך. נעזור לך, נעשה... וראיתי את הקרוזי! אני הייתי אמור להרוג אותו, אתה גנבת לי אותו. למה גנבתי לך? זה המוטו שלי. עכשיו, בין הגנבות פעם. אוקיי. לא, אני מת. טוב, יש לי אולטי, הכל טוב. הכל טוב. יופי יש לי את אחי התאום. לא, הוא עשה זה. יש לי את אחי התאום ששומר עלינו ומטמטם אותנו. אתה באמת מטומטם. דבר יפה. תרחקו ממני. למה אני יש באמת כל הזמן? כי אתה גרוע פה. לא, כי אני יוצא אליהם בלי שום... זה, אני פשוט... נו, וגם איך אתה גלה. טוב. ואני חיים. 54 חברים. מתתה, כן, גם אתה מת. אנחנו עוד מעט חברים, אנחנו עוד מעט. לנצח. יש אני גרוע באזור חם, בכל זאת הצלחתי. כאן זה באונדורק. אני חייב להגיע. אני עוד מעט מגיע. אני חייב להגיע. לגולד, תשנת את הבטל פס. טוב, המשחק מתחיל. זה מתחודר לי. אני אגיד עוד פעם. אני רוצה להיכנס המערך המיוחד שלו. אני אף פעם לא הכנסתי. כי אף פעם לא יראו עליך אותו, כי אתה גרוע מדי ולא צריך. די. אני רוצה שפעם אחת יראו עליי את האח המיוחד. די, למה אני בהגנה? לא לדאוג, אנחנו פה מורידים. כן, הם מורידים בשלנו יותר מהר. ואתה מת. יש לי דוב. בוא, יש לי דוב. תהיה בהגנה, יש לי דוב. כאילו תבלום אותם, יש לי דוב. במיליון שלי אומרת, אבל יש לי דוב. לא צריכתי להנחית את הדוב. הלך מתים. אני תמיד רוצה כדורגל, אני תמיד יוצא או אזור חם, או עושים ילמיץ, אני גרוע בזה. אנחנו מפסידים את זה. יש לו כוח מקסימלי. הנה דיינמייק שם כוח מקסימלי. הפסדנו. כן. ביי לעשות כאילו. חברים, אם אני מגיע דיינמייק, חברים. דיינמייק, קהל. וואו! צריך את המשחק עם דיינמייק. נו, חכו, יש לי.
ואלי. אלי. אני צריך לעשות. פספסתי עם הגאדג'ט, אני פספסתי. לא. טוב, תהיו קרובים אליי. נו, let's go. לא יקרה אל פרימו, לא. לא, אני בזבזתי את הגאדג'ט שלי בזה הרגע. ועכשיו אני אעלה פרימו. אנחנו נגד טריירדים. זה לא טריירדים, זה פשוט שאנחנו קוראים טיירים. בוא נתחיל. דיינמייט. בוא נתחיל. וואו, כל נפש. מתחילים. לא. הופה. ספייק לא. ספייק רע. אבז. מתתי. הפסדנו. טוב. אני חזרתי. יש! פלג! ופספסתי את הגאדג'ט, איזה כיף. בוא נמשיך. נו. לא, ג'קי. טוב, שלי. לא, ג'קי עם סופר טעינה. פלג זהר בספייק, לא! הוא לא מאמין. אני כבר ירדתי בגול 3. אז בגול 2. אתה מתקרב אליי. איזה בושות, אחי. אין בושות, יש רק בושות. יש! קיבלתי את האגדי, חברים. מתן קיבל את האגדי בסוף בטל פאס. אני קיבלתי אותו שלשום. טוב, חברים, אם יוצא פה דמות, אוסקר, כולם פה חייבים להירשם לערוץ. רואים? let's go! ראיתם? זה המשחק לפני האחרון. אני... שים את ברוק, קיבלנו לפני רק הסקיל שלו. שים פה כזה של קפיצה וכזה. אוקיי, מתחילים. אוקיי. תפסים יהלומים. נו. לתפוס את היהלומים. קרו. לאן יריתי? עזל. ולמות. טוב, פלג. אבל אתה מת. לא חכם שלי. הרגת את קרו? כן. חזרתי, אמרתי את קרו, אמרתי כן, אם לא שמעתם, כי זה היה סרטון בפורס. קרו רשע. קפיצה. בא לבום. ואיך כתבתי לך את זה אחרי רגע? באתי, קח את הילמים. אדגר, תעזור לי. לא. באתי. בום, אני מעכבת, תגיע. אני עכשיו מסרתי. וואי, טרה הייתה על 12 חיים. כל כך קרוב. אני מעכב אותו. אני בא. נתתי.
הסרטון חברים, הסרטון הזה היה די יותר בושות. כן. יאללה. טוב, משחק אחרון להיום. שמתי דיינמייט. לא שמת את כל תדיין. תודה. יאללה, בוא נתחיל. זה התחיל. אוקיי. וואלה, חשבתי את הכל. נו, אתה לא טוב בחרתי את כל, אתה לא טוב בשלל? כי אני בעצמי לא טוב בשלל, מודה. כמעט הרגתי את בי, אבל היא הצליחה לברוח ממני. לא, למה שמתי אותי? לא. אתה תמות. אני לא מת. וסתם שמתי אולטי, פעם שנייה שלי במשחק הזה. ומתתי. שיט. כוחס להם, הם מובילים. נו, לא, מה הוא מת? תרוג אותם. לא, נו, הם בורחים ממני. נו, עוד מוות אחד הפסדנו. אסור למות. ניצחנו, אחי. וואו, מה קרה פה? אין מושג, מורטיס הזה. עלית לזהב 2. טוב, חברים, נדיר. אדיר. זה הכל היום. יאללה, ביי.